חוץ לדעת. אוהו, מן! היי גייז, מה קורה? מה העניינים? היום אני פה עם שקית של זרה! אם במקרה ופספסתם, או לא שמעתם, או לא ידעתם, הנה אני פה בשביל להגיד לכם שזרה פתחו ליין של מוצרי איפור. בתור חובבת ממש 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 גדולה של זרה, אפילו אפשר להגיד קצת obsessed, אני לא כל כך יודעת מה אני חושבת לגבי זה. כששמעתי שזרה הולכים לפתוח ליין משלהם, האמת שקצת האינסטינקט הראשון שלי זה היה כזה למה? פשוט כי אני לא מכירה הרבה מותגי אופנה שבעבר הצליחו לעשות את המעבר למותג ביוטי מוצלח. כמובן שיש את המותגי על, שנל, דיור, YSL, כל אלה, אבל אני מחשיבה את המותגי על האלה. הם עושים כמובן את קולקציית האופנה שלהם, אבל הם כבר כאילו כמו, איך אני אקרא לזה? זה כאילו אימפריה של אופנה כל כך גדולה, שבפועל רוב האנשים לא יכולים להרשות לעצמם לקנות את הביגוד מאותם מותגי על, ולכן הם שמים ממש דגש על ביסום ועל ביוטי ועל תיקים ונעליים, כי אם כבר אנשים מוצאים סכומים כאלה, הם כאילו יותר נגיש להם, נגיד להוציא הרבה כסף על ליפסטיק, ואז להרגיש שיש להם משהו מהמותג על הזה, לעומת ללכת ולהוציא עשרות אלפי דולרים על פריט לבוש. You know what I mean? That has nothing to do with this video, Ashley. אבל כן יש נגיד דוגמאות בעבר שלא ממש הצליחו, כמו Forever 21, כמו H&M לצורך העניין, של חברות לא יקרות שניסו לחדור לשוק האיפור ולא כל כך הצליחו, ולכן כששמעתי על זרה ביוטי, הרושם הראשוני שלי היה כזה, it's probably gonna be crap. אבל כשנכנסתי בניו יורק לחנות בסוהו על ברודווי, האמת שנכנסתי ספציפית בשביל לראות איך הביוטי מוצג, ועל פי איך שהוא היה מוצג, זה דווקא שידר לי משהו אחר, ואני אכניס כאן כמה תמונות של דברים שצילמתי בתוך החנות. אני לצורך העניין הנחתי שזה יהיה כזה ממש ממש מונח בצורה זולה ליד הקופות, כמו שהם עשו לצורך העניין עם H&M ו-Forever 21, אבל זה לא המקרה, הם ממש עשו חלל שלם בתוך החנות, מעוצב אחרת, וזה ממש הרשים אותי, וזה גם גרם לי לתחושה שרציתי לקנות. מה שהופתעתי מאוד מזה, זה שהחנות הייתה מפוצצת באנשים, ואני הייתי כאילו הבן אדם היחיד בחלל של הביוטי. אוקיי, נכנסתי לזרה בשביל לקנות מהביוטי שלהם, לעשות לכם סקירה, ואתם חייבים לראות את החלל המטורף שבנו רק בשביל הביוטי. כאילו, שם זה הבגדים, וכל זה זה הביוטי. זה מדהים. וואו. אני לא יודעת כמה הם הצליחו לחדור את הנושא הזה, או בעצם את השיווק שלהם לזה שיש להם ביוטי, לא יודעת כמה זה מוצלח, אבל היי, קורונה, you know, העולם משתגע. בכל מקרה, אני הוצאתי $150 על איפור. יכול להיות שכל $150 שיש לי כאן ילכו לפח, אבל אני הקרבתי את $150 האלה בשבילכם, בשביל שאולי אני אצליח לחסוך לכם, או אולי אני אגלה פה כמה אוצרות. אני אעשה לכם מנהול ורושם ראשוני על המוצרים. אנחנו נשחק קצת עם זרה ביוטי. יאללה, let's get into it. חשוב גם להגיד שאין בארץ עדיין זרה ביוטי, ואני מניחה שזה לא הולך להגיע בקרוב, כי אני מניחה שלזרה, ליבואן בעצם של זרה כאן בארץ, אין כוח להתעסק בכל האישורים של משרד הבריאות כדי להביא את זה כרגע. אם הייתי צריכה לנחש, אני חושבת שפה בארץ הם מחכים לראות אם זאת הצלחה עולמית, לפני שהם יחליטו להשקיע את הכסף באישורים וביורוקרטיה ולוגיסטיקה כדי להביא את זה ולהחדיר את זה כאן לשוק המקומי. בואו נדבר קצת על האריזות. אני לא אוהבת, זאת הדעה שלי, הלבן הזה מאוד נקי, כאילו מנסה להיות מאוד מאוד טרנדי, אבל בעיניי מאוד מאוד לא זרה, מאוד לא משדר לי זרה. זרה זה כאילו לא נקי ופשוט, זה בדרך כלל צבעוני וכיפי, לא יודעת, כזה, זה יפה, זה לא מכוער, זה פשוט לא משדר לי זרה, זה גם לא משדר לי יוקרה, זה משדר לי קצת זול, והמחירים שלהם, האמת הם לא יקרים. אוקיי, אשלי. אני אתחיל קודם כל עם הברונזרים. אני לקחתי שני גוונים, כי דווקא אלה היו נראים לי ממש מוצלחים. חשוב להגיד שיש גם לקים ומלא דברים שלא לקחתי, אבל אלה מבחינת גוונים היו נראים לי טובים, כי הסאדל טן הזה
היה נראה לי מספיק בהיר לחימום גוון אור בהיר כמו שלי. Light bronze היה נראה לי גוון טוב לקונטור בשבילי, אז בואו נראה אם צדקתי. המחיר בדולר זה 19.90 לברונזר. אז זה בערך 74 שקל, משהו כזה. אז באמת לא יקר. אבל איזה סיוט לפתוח את זה. אז בתוך האריזה הלבנה יש את זה. או, זה כבר משהו שאני לא... לא, זה סתם פה. אוקיי, זה בשביל שלא יגנבו את זה, שזה יצפצף בחנות, אבל זה לא מודבק. האריזה עצמה... כאילו היא יפה, האמת שהיא יפה, כן, זה לבן, קלאסי, זה בטוח התלכלך, אבל זה פלסטיק, זה לא איזה משהו יקר, אבל זה יפה. למה יש פה נייר? כאילו מה זה בא ללמד אותי? That I like, okay, זה לא ידעתי. יש כאן ריפיל, זאת אומרת ברגע שזה נגמר, אני יכולה לקנות רק את המילוי. אני לא יודעת אם המילוי יותר זול, לא ראיתי את זה שם בחנות, לא שמתי לב, אבל עצם זה שאני יכולה לחסוך על האריזה זה כבר יותר טוב לאיכות הסביבה, ואם זה יצליח לחסוך לי כסף אז מה טוב. זה נכנס ככה במגנט, זה לא יוצא, מעולה, האמת שזה אחלה, אוקיי, הופתעתי. אני חייבת מברשת נקייה בשביל זה, בשביל ממש לבדוק את זה. אני אקח את המברשת הזו של Real Techniques. אני באיזה גוון אני עכשיו? That's something. ברגע שמורידים את הכל, כבר לא כתוב לי איזה גוון. אולי על הריפיל עצמו כתוב? גם לא. אז ברגע שהוצאתי את זה מהאריזה, אין לי שום דרך לדעת מה הגוון. אז אני אדע מלהסתכל פשוט כרגע על השני. אז זה ה-light bronze, אז זה ה-subtle bronze, זה מה שקניתי בשביל לשים על כל הפנים. קיקבק יש הרבה, אבל לא מפריע לי. וואו, יש לזה המון קיקבק, המון, תראו, וואו, מלא. ואם אני אעשה ככה? מלא יוצא מזה. אוקיי, it's very powdery and very dusty. Let's warm up this face. Let's give it a subtle tan. הגוון נהדר. רק שזה סופר, סופר מלכלך. יש בזה שימר. I was not expecting that. תראו איך זה גורם לחטטים בצד של הפנים שלי לבלוט, בגלל שזה בזה שימר. ולא כל כך... רגע, let's watch that. Yeah, it has a bit of a glow. מתחיל להיות לי חם. אין לי מזגן בחדר הזה. איך אני הולכת לשרוד את הקיץ? הגוון יפה, איזה ברונזר יפה. הדבר היחיד שיש לי באמת להגיד על זה, זה שזה מבריק יותר ממה שחשבתי, כאילו הוא לא ממש מת, אבל הוא נורא נורא יפה. ושזה נורא נורא מלכלך פה, אבל חוץ מזה באמת I love it. חמלי! בואו ננסה את הגוון הכהה יותר ונעשה קצת הצללות. וואו, זה נותן גלו יפה! וואו, זה פשוט סיוט לפתוח את האריזות האלה, אתם לא מבינים אפילו. עשו את זה עם מספריים, אל תשברו ציפורניים. זה נורא מעצבן אבל שאני לא יודע מבחוץ להבדיל בין הגוונים, ותראו זה כבר מלוכלך. זה ה-subtle tan שהשתמשתי בו, ועכשיו זה ה-light bronze. אז אתם יכולים לראות את ההבדל, האמת שבחנות זה היה נראה לי יותר כהה מזה. התבלבלתי, בואו נראה. אוי, אני רואה שיש בו אפילו יותר שימר. תראו, גם פה ממש מתלכלך. יואו, אתם רואים כמה יוצא? תראו. זה מלא, יופי, עכשיו כל זה מלוכלך, כל הכבוד שלי. אני לא אוהבת שזה מבריק. נראה לי שאני לא אשתמש בזה כקונטור, אלא פשוט גם ברונזר כזה מעל. מה ההבדל ביניהם? Who knows. בזה יש קצת יותר ורדרדות. וואו, הרבה יותר שימר. אוקיי, that's not a bronzer. That's not. זה highlighter. בגוון קטמטם, זה לא ברונזר בכלל, כאילו איזה טעות עם הגוון, ממש. אומייגאד, ותראו איזה מלוכלך זה כבר, זה לא כיף. אז בינתיים אני ממש אוהבת את הראשון, את השני פחות. ננסה את הפלטות עיניים, אז יש להם פלטות עיניים כאלה עם שישה גוונים, המחיר הוא, לדעתי זה 15.90.
פשוט קשה לקרוא את החשבונית, כי כתוב שם cosmetics, כאילו על כל דבר. 15.90 דולר, כן? לא יורו. לא להתבלבל, זה דולר. זה לא כזה יקר. אוי, זה גם מעצבן. תראו, ממש. זה כאילו האריזה של הפלטת העיניים, וזה בדיוק אותו גודל. לא. כן. כן, כן, זה בדיוק אותו גודל. מהברונזרים, כאילו איך בתוך המגירה שלי אני יודע מה זה הברונזר, מה זה הפלטת העיניים, זה ממש מעצבן. אני יודעת למה הם עשו את זה, הם עשו את זה כדי לחסוך כסף, כי ככה בעצם יש את אותה אריזת פלסטיק שמתאימה להכל. גם כאן אני רואה, אני יכולה להוציא, נראה לי את הפלטה, נכון, תראו, אני יכולה כאילו להוציא את הפלטה ולהכניס אותה פנימה. אז פחות אהבתי את העניין הזה של האריזות. זה נוח, אבל אם את קונה באמת מספר מוצרים, את לא יודעת במגירה מה זה מה. מבחינת הצבעים של הפלטות, אני חייבת להגיד לכם שכשהייתי בחנות, הסתכלתי על כל הפלטות, היו משהו כמו 6 פלטות נראה לי לבחור ביניהם, ואף אחד מהם לא היה כאילו בול מה שאני אוהבת. זאת אומרת, אין שום פלטה שממש צעק לי, וואו, זה את חייבת, מבחינת השילוב צבעים שיש בפלטה. בסוף בחרתי את זו, כי פה יש גם שימרים, גם נצנצים, גם מט אחד, ואמרתי שאני אוכל לפחות לשחק עם המרקמים כאן. אבל להגיד לכם שכאילו אני אפה על השילוב של הצבעים פה? לא יודעת. בואו ננסה לגרום למשהו טוב לקרות פה. אני לא יודעת אם אני אצליח, אני ממש אנסה. אני הולכת להתחיל עם הגוון המט הזה. כרגע יש לי רק בסיס של צללית קרם בצבע נוד על העיניים. הנה גם פה יש מלא קיקבק, מלא. למה? למה עד כדי כך? תראו, כל הדבר הזה מתלכלך. So dusty. בואו נשים את זה קצת בשקע ונראה איזה פיגמנט זה נותן. That's cute. טוב, הגוון הזה טוב, שימושי, טוב, no fallout, that's looking nice. אני כאילו לא יודעת איך לשלב את כל הצבעים האלה עכשיו, אני כאילו מסתכלת על הפלטה במין סימן שאלה כזה גדול מעל הראש כזה של, אין לי מושג מה לעשות, אז אני מתחילה עם זה, כי זה כאילו ללכת על בטוח, להתחיל עם הצללית המט, אבל בינתיים אני שוברת פה את הראש, כאילו בקטע של, what am I gonna do here? נראה לי עוד דבר שאני יכולה לעשות זה ללכת על בטוח, זה לקחת את הצללית המבריקה הזו, ולשים בזווית הפנימית של העין, צללית שמפניה ורדרדה, נתפסת טוב, פיגמנט טוב, שימר טוב, לא גרוס מדי, לא צ'אנקי מדי, סבבה. What am I gonna do? הסוואצ'ים נורא יפים. אוקיי. נראה לי, אני הולכת לשים את הגוון הזה. או, זה נתפס טוב. השימר? יופי. שים את זה פה. That's pretty. אתם רואים את זה? וואי, זה ממש יפה. זה ממש נתפס מעולה, קל להניח את זה, ממש מרוצה, אין fallout בכלל. Yeah, I like that. אני אקח מהצבע אז גלגל, ונניח את זה פה באזור הזה של העין. וואי, יפה! That's pretty! אוי, זה סגול עם נצנצים כתומים בפנים. שנותן מראה של ורדרדות כאילו באור. Oh, I like that, that's so pretty! מי שעומדת מאחורי כל הבחירת צבעים והרכבה של הליין שלהם זאת מאפרת עולמית, בסדר גודל עולמי, בשם דיאן קנדל. ואני בהחלט, בהתחלה זה היה לי באמת מוזר הרכבת צבעים כאן בפלטה. אבל היא ראתה משהו שאני לא ראיתי. I love that. איזה יפה זה, נכון? חוזרת קצת למט ומטשטשת פשוט את ה-edges. אני לוקחת טיפה מהשחור הזה, ונריץ אותו כאן מתחת לקו הריסים. עכשיו זה שחור שגם יש לו נצנצים סגולים. It's really pretty. אני ממש עפה על הלוק. ממש. מהמם. אבל מה קורה עם האריזות? אני חייבת מגבון אבל, כאילו אני מרגישה שהאצבעות שלי מלוכלכות, רגע, רק שנייה. הסמקים היו בצבעים נורא נורא יפים, אז לקחתי שניים, בולד ורומרס. אני חושבת שללוק היום אני אשתמש בוורוד יותר, זה צבע שממש ממש ממש נועז, ולכן מסקרן אותי לנסות אותו.
זה היה פתוח משום מה. איזה מוזר. Same as before, כאילו זה נורא מעצבן, אין לי שום דרך מבחוץ לדעת. Oh man! תראו מה קרה, קניתי את האריזה ולא קניתי את זה עם הצבע. עכשיו נגיד, זה משהו שמעצבן, כי לא הייתה מישהי שם בתוך החלל שתגיד לי את זה, שתעזור לי. אז, yeah, זה מעצבן, ממש. נשארתי עם קייס. בוא נקווה שבשני יש סומק, יש לי תחושה ש... רגע, אבל איך יכול להיות? איך יכול להיות שאין את הסומק אם יש את הצבע על האריזה? איך זה יכול להיות? Oh, both of them say the same thing. Cheek color in one refillable blush palette. 3 grams, 3 grams. לגמרי היה אמור להיות שם סומק. לגמרי, כאילו. נכון, אמרתי לכם, זה היה פתוח? נראה לי מישהו גנב את זה. בואו נראה אם פה יש את הסומק. Yeah, פה יש את הסומק. קיצור, מישהו פתח את שלי וגנב את הסומק מבפנים. That's not cool. Not cool at all. אז זה לא הכי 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 מתאים ללוק, אבל לא נורא. זה הגוון rumors, נכון מה שאמרנו? הנה, זהו, עכשיו אני כבר לא יודעת. זרקתי את האריזה לפח, אני כבר מעולם לא יודע. Rumors, yeah. זה מעצבן. זה מעצבן כי את הצבע העברות הזועק הזה ממש רציתי לנסות. Do we see that? יש פיגמנט? יש. צבע מאוד מאוד עדין, אבל יפה. ממש יפה, סבבה לי. וואו, נראה לי בניתי קצת יותר מדי סומק. לא נורא, נשים את האודם ואז יראה סבבה. That's annoying. Thank you. לגבי שפתיים, אז לקחתי גלוס בגוון prelude, שזה גוון נוד, עדין. לקחתי matte refillable lipstick בגוון debut, שזה אודם מט. זה 15.90. אז אוקיי, אז אני לא יודעת כמה על הפלטה של הצלליות, אני מצטערת. זה נגיד ליפסטיק מט. הנה, אריזה לבנה מאוד פשוטה. רגע. אוקיי. אז קיבלתי את האריזה, ובתוך הקופסה יש את הליפסטיק עצמו, את הצבע. אז עכשיו אני צריכה להוציא אותו. רגע. מפה. אוי, אני לא אוהבת את זה. זה כן סגור. אוקיי, חשבתי שזה יהיה פתוח, ואז אמרתי, איך זה לא מתייבש? אז זה בעצם הריפיל של הצבע. אז אין פה הרבה חומר. כמה חומר יש פה? רגע. 4.3 גרם. קטן. אז ככה נראה הריפיל, ופה כן כתוב את הצבע. איזה קטע. זה סגור, אז אני צריכה... פשוט ככה, פשוט לפתוח אותו, ועכשיו אנחנו נכניס את זה פה. רגע, אני אסגור אותו בשביל שאני לא ארוס. אוקיי, so you just pop it in, זהו, ואז זה לא יעבוד, צריך להוריד את זה. אבל תראו, ברגע שהורדתי את זה, כאילו זה בעיקרון אני אמורה לזרוק לפח, ועוד פעם אין לי את שם הגוון. אז זה מעצבן. אבל מאוד יפה, אני מקווה שאתם רואים את זה, יש חריטה קטנה על הליפסטיק עצמו, שכתוב זרה. אז זה הגוון נוד. אני אראה לכם את הכל, ואז אנחנו נחליט מה נשים על השפתיים, נכון? אוקיי, אז הגלוס לא מגיע ככה בנפרד, או בהרכבה עצמית, זה פשוט מגיע מוכן כגלוס. אז הנה הגלוס. גם לקחתי בגוון נוד. Ultimate Matte Lipstick Refill. אוקיי. נראה לי קיבלתי פה רק את הריפיל. איזה עזוי זה. טוב, כן. שימו לב. וואו, איזה מעצבן עכשיו. כאילו פה קיבלתי רק את הליפסטיק עצמו בלי האריזה. אז זה אומר, כאילו מה זה אומר? זה אומר שבגדול אני יכולה עם אותו פאקג' פשוט להחליט איזה ליפסטיק אני שמה באותו יום. אבל זה הגוון הירו, שהוא היה נראה לי נורא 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 יפה. קצת בא לי לשים אותו היום, אבל לא יודעת,
בטח תגידו לי לשים את הנוד. אז בגדול אני יכולה לשמור את זה ככה. עוד משהו שהיה נראה לי מגניב זה Attempted Lip Balm. לקחתי בגוון Say Cheers. וגם 15.90 לצורך העניין. אוקיי, פה קיבלתי גם אריזה וגם את החומר. עוד פעם. אז נשחק ביניהם פשוט. Oh my god, it's so pretty! That's pretty. טוב, בא לי לעשות את זה. Tinted Lip Balm. בואו ננסה קודם את זה. תראו איזה קטע, אני אפילו לא באמת צריכה להשתמש באריזה היפה. זה ממש פיגמנטי לטינטד ליפ בום. ממש רואים את הצבע, ממש רואים את הגוון, זה מרגיש נעים על השפתיים כמו ליפ בום. הוא מאוד גלוסי, אתם רואים? הוא נורא נורא מבריק וג'וסי. I'm liking that. לדעתי את האודם השני אני אשים פה, הכתום, ה-hero. ככה שאני לא אתבלבל כאילו בין הפורמולות. אז ככה אני יודעת שאלה המתאים. אוי, איזה יפה שמניחים אותם, הם כאילו באלכסון, תראו. נגיד, הנחתי אותו על השולחן ורק אז קלטתי שהוא עומד באלכסון. זה ייצוב יפה. ננסה את הגלוס. טוב, הגלוס ממש נוד. אומייגאד, השילוב בין השניים, איזה יפה. Oh, it's so juicy. מרגיש נעים. לא הדבר הכי אטום שיש, אבל גלוס מהמם. ממש יפה. אני אעשה רגע סוואצ'ים של האודמים, כאילו, כדי שתראו לפחות את הסוואצ'ים, כי אני לא אשים אותם היום, למרות שנורא לא בא לי להרוס את ה-clean cut. clean what? וואו, איזה צבע יפה זה. המט, it's like full pigment, אטום. הכתום הזה מושלם, והנוד, וואו, נראה ממש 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 מוצלח, באמת, ממש מוצלח. הצלליות מרזיקות יפה, זה לא הדבר הכי חזק או פיגמנטי שראיתי, אבל פשוט נראה יפה, קל לעבוד עם זה, קל לטשטש, אני עפה על המוצרי שפתיים, אני חושבת. באמת, הדבר היחיד שיש לי כאילו להתלונן על הליין, זה עניין האריזות. כמו ששמתם לב. אני לא ממש אוהבת אותם, אני אוהבת לראות את שם הגוון, אני אוהבת לזכור מה שם הגוון שאני אוהבת, וגם זה שיש בברונזרים מלא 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 שימרים, שלא ציפיתי לזה, שלא תמיד הדבר הכי מחמיא, אבל כגלו, זה נותן גלו ממש יפה, תראו, וואו, יש לי גלו ממש יפה. בקיצור, נראה לי הצלחה. תגידו לי מה דעתכם, מה, האם יצא לכם לנסות, האם בא לכם לנסות. אוקיי, אין ספק שאני מרוצה כרגע, סך הכל באמת מרוצה. יכולה עם האיפור הזה להרגיש בנוח לשבת ולצלם עכשיו עוד סרטון, אז זה מה שאני הולכת לעשות. אז תודה רבה שהייתם איתי היום, מקווה מאוד שנהנתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, ביי!